שלום כולם, כאן גיים ואני עידו ואני משחק מיינקראפט. טוב, אמרתי בפרקים קודמים שעכשיו מיינקראפט עובד לי, מה שאני מאוד מאוד אוהב. ורציתי לראות כמה שתי דברים יפים במיינקראפט שבניתי. שתי הבתים האלה, זה והבניין. זה בית קרקע פרטי, וכאילו הפרטי אני מתכוון רק זה, וזה קומות של אני חושב על זה 6 דירות. שם זה 6 דירות, כאן זה דירה אחת גדולה פשוט. אוקיי, כאן ככה זה נראה מסביב, אפילו יש בריכה נחמדה, מרפסת לא רע, הרבה חלונות, נחמד. והחצר הנחמדה הזאת גם. זה הפנים, מטבח, שולחן אכילה, שעון, סלון, טלוויזיה, חדר שינה, סתם איזה ספה מול חלון, מרפסת עם זה להשתזף. הנה טלוויזיה וגם 6 ספות, וכאן זה חדר שינה של 2 אנשים, 2 מיטות גדולות, 2 תיבות. מי שלא הבין איך שמתי גם במטבח וגם פה תיבות קרובת אחת השנייה, זה בגלל שאחת התיבות ממולכדות. תיבה רגילה, תיבה ממולכדת, רגילה ממולכדת, בגלל זה ככה. אוקיי, בואו נראה את הבניין. הבניין ייקח פה ושם ככה זמן לראות אותו מסביב. ככה הוא נראה. גם עשיתי עיצוב פנימי, לקח לי 1.5 שעה לבנות אותו. יחסית זה די הרבה זמן. אוקיי, כניסה, שטיח אדום, מנורה נחמדה. אז ככה, יש את הקומת ראשונה, כאילו שעדיין אין דירות. הנה יש כאן מקלט, שולחן כזה נחמד, כיסאות. מקלט, הנה גם רשום כאן בעברית. אוקיי, קומה שנייה, הדירות האלה. יש גם מרפסת אם שמת לב. חדר אמבטיה ושירותים וחדר שינה. כאן תדמיינו שזו אותו דירה רק עם תמונות שונות וזה הכל. עכשיו קומה שלישית, מה ששונה כאן בחדרים, דבר ראשון, הדלת נמצאת כאן, הכי בסוף. ועוד דבר, יש חדר נוסף. יש את החדר הזה שזה חדר אחסון, וכל השאר אותו דבר. הנה עוד מרפסת גם, וכאן אותו דבר, גם כאן. אותו דירה רגילה, רק עם חדר נוסף. חדר אחסון, 2 תיבות. סבבה, נחמד כזה. קומה שלישית, רגילה, כמו שאר הקומות. דלתות, זה, הכל. ואחר כך יש את זה, שזה קומת גג. עולים למעלה, וככה זה נראה מלמעלה. זה גם יחסית יפה מאוד, למרות שאני לא אוהב להשוויץ ביצירות שלי. זה לראות משהו מצחיק כזה שבניתי כי היה לי משעמם. את אלה כבר הראיתי באחד הפרקים, את הדברים האלה. איך קוראים להם בכלל? שכחתי. בניתי מין פזל של איבר הגבר. אוקיי, זה. רגע, לא. שנייה אחת. טעות שלי. אוקיי, קודם כל, שתינה. בינג. כמה פיפי. עכשיו חרבון. וואי, איזה קקי. בגלל זה גם, מי שלא הבין, בגלל זה גם יש הר של חול פה. אתם לא יודעים עד כמה גבוה, אבל זה עשיתי את זה סופר גבוה. תראו, אם עולים למעלה זה מספיק גבוה כדי כבר לא לראות מה יש מתחתיך בכלל. אז זה סופר גבוה. הופה. רציתי להגיד משהו.
אני רוצה לעשות, אל תגידו לי בתגובות אחר כך מעתיקן, כי רוב הערוצים מוצאים את זה, ובגלל זה אני לא רוצה שתגידו לי מעתיקן אחר כך. אני רוצה לעשות דברים כאלה. אתם בתגובות, אתם תעשו לי שאלות, ואני אענה לכם, כזה מין, אתם שואלים, אנחנו עונים. זה מה שאני רוצה לעשות בעיקרון, ובגלל זה אני רוצה שלפחות עד סוף ינואר, שזה 50 ימים מעכשיו, אני רוצה לפחות 30 שאלות. זה אומר לפחות ביומיים שאלה. ולזה אני רוצה לפחות 30 שאלות, ואז לעשות, אתם שואלים, אנחנו עונים כדי... וגם אני רושם את כל השאלות, אני גם רושם על דף. אז עכשיו, כדי שיהיה לכם פחות שאלות, אני אתן 3 שאלות ראשונות. אני גם אגיד אותם. אני לא אגיד את התשובה שלהם, אני אגיד אותם. ותראו, אם עד ינואר לא יספיק לי, אתם שואלים אנחנו עונים, אז מקסימום תוך כדי פרק אני אגיד רק את התשובות על השאלות של מה שאמרתם. נגיד, אני רשום את השאלה הראשונה, שיהיה לכם פחות 3 שאלות ראשונות. כל שאלה שתהיה לי, אני רשום אותה על דף. אז הראשונה, למה אתה לא משחק משחקי אימה? שאלה שנייה, נגיד, בן כמה אתה? מאיפה אני יודע? משהו כזה. ושאלה שלישית זה למה פעם צילמת מהפלאפון? אז הנה, כבר יש 3 שאלות ראשונות מתוך 30, שזה די סבבה, זה נחמד. אל תגידו מעתיקן, כי אני רוצה לתת פשוט רעיונות חדשים למה לעלות פרק, בגלל זה אני רוצה אתם שואלים אנחנו עונים, וגם כדי שתדעו דברים עליי וקצת על הערוץ עוד יותר לאלה. האמת, אני אשים 4 שאלות כי יש לי עוד אחת. איזה ערוצים אחרים אתה ממליץ? אז הנה 4 שאלות ראשונות, זה יעזור לכם. טוב, אז זה בעיקרון הכל להיום, אז תודה שצפיתם, יאללה ביי.